מהו קטע? תוך כדי שאני אוכל מהקוויה ומסתכל ברולקס, ירד לי הסימון. מי שעושה דה-לגיטימציה לישראל, מי שמשמש סוג של BDS מבית, זה לא אנחנו שנלחמים על הדמוקרטיה, על שוויון זכויות, על שלטון החוק, על זכויות נשים, על זכויות אדם. מי שעושה דה-לגיטימציה לישראל, זה אוסף התומכים במהפכה המשטרית. גלי דיסטל ויריב לוין, ושלמה קרעי, ושמחה רוטמן, ואמסלם, ונתניהו, וטלי גוטליב, וכל שאר השופרות שלהם. תחשבו על זה. מי הולך לכל הבמות בארץ ובעולם, ומצטטים אותו בכל מקום, ומספר שישראל זה מדינה שתופרים בתיקים לראש ממשלה ולבחירי ציבור. שבישראל כל בחירי מערכת הביטחון לדורותיהם הם מושחתים, אינטרסנטים, אנרכיסטים. שבישראל יש מערכת משפטית רקובה, יש טייסים רופסים נמושות, יש משטרה רופסת, יש תקשורת שהיא פרבדה, יש הייטק שהוא בררה. מי אומר את זה? ראש הממשלה בפועל יריב לוין, הסגן שלו רוטמן, השפוט שלהם נתניהו. אז חלס חבר'ה, חלס להוציא את דיבתה של ישראל בכל מקום. נתניהו, לוין, רוטמן, די. ולכם, לוחמי ולוחמות הדמוקרטיה שצופים בזה. בפעם הבאה, שיגידו לכם שאנחנו אנטי ציונים, תזכירו לשקרנים האלה, שאנחנו האמא של הציונים. אנחנו זה לא אשכנזים פריבילגיים, זה כל האזרחים המתונים, הליברליים, אוהבי ישראל, מכל קצוות הקשת, ימנים ושמאלנים, מזרחים ואשכנזים, דתיים, מסורתיים, חילוניים, גברים, נשים, כולנו שנלחמים בניסיון הפיכה המשטרי הזה, שמנסה אלק להתחפש לרפורמה, אבל בפועל ישרת רק את המושחתים, את המשיחיסטים הקיצוניים, ואת המנהיגים של הציבור הדתי, חרדי, שרוצים שהוא יישאר עני ובור.